ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה 2015 חיים בישראל כ-189 אלף שורדי שואה. רבים מהשורדות והשורדים חיים בעוני, סובלים מבעיות רפואיות, פיזיות ונפשיות שהן תוצר ישיר מהשואה. למרות זאת, מחציתם מאמינים כי המדינה צריכה לסייע לקשישים שאינם שורדי שואה באותה מידה שהיא מסייעת לשורדים. 46% מהשורדים מאמינים כי הדורות הבאים בישראל לא יזכרו את השואה לאחר לכתם. זיכרון השואה המונחל לכל ילדה וילד נותק מהלקחים שיש להסיק ממנו. גזענות, התנשאות ועליונות, הגבלות והפרדה, שליטה ודיכוי אחר, גירוש מבקשי מקלט, כל אלו לצערנו לא חלפו מהעולם עם תבוסת הנאצים, אלא קיבלו ביטויים מתוחכמים וצידוקים לקיומם. הגיע העת שיום השואה לא ייועד לשם הזיכרון בלבד, אלא גם לדיון במנגנונים החברתיים שמאפשרים לנו לדחוק את לקחי השואה המוסריים מסדר יומנו.